שלום מאזינים, שמי גולן פנחסוב, והיום אדבר על חומרים חכמים בכלל, בקיצור, ואתמקד בגביש פייזואלקטרי. חומרים חכמים מסוגלים לשנות צורה או גודל כתוצאה משינוי קטן בטמפרטורה, או להפוך מנוזל למוצק באופן מיידי, כאשר מוצב ליד המגנט. גביש פייזואלקטרי זהו גביש אשר מושפע מהפעלת שדה חשמלי עליו. במצב מנוחה, הגביש מכיל מספר שווה של מטענים חשמליים, חיוביים ושליליים, המסודרים בשרי קבוע. בעזרת שינוי המטענים בקצוות הגביש, אנו גורמים להתכווץ ולהתרחב. אם נפעיל על הגביש מצב של קוטביות חשמלית מסוימת, כשהוא בזמן מנוחה, הגביש מתרחב. לעומת זאת, כאשר נפעיל עליו קוטביות הפוכה, הוא יתכווץ. בתהליך ההתכווצות וההתרחבות יש רעד מכני היוצר את גל הקול. ניתן לנצל את תופעה זו גם בכיוון הפוך. כאשר פוגע גל קול בגביש הפייזואלקטרי, הוא יגרום לשינוי בצורתו. ההתכווצות וההתרחבות ייצרו הבדלי מתח חשמליים בקצוות הגביש, הפרופורציונליים, לעוצמת גל הקול. בתמונה א' אנחנו רואים שהמצב של הגביש הוא רגיל, המטען על פני הגביש הוא אחיד, מספר שווה של מטענים חיוביים ושליליים. כאשר הגביש נדחס, בתמונה ב', מתפתח שדה חשמלי על פני הגביש. בתמונה ג' אנחנו רואים שכאשר הגביש נמתח, הוא מפתח מתח חשמלי בתגובה לשינוי במבנה, ואז קוטביות השדה הפוכה בו מאשר בקוטביות בגביש דחוס. היפוך האפקט הפייזואלקטרי תחת השפעה של שדה חשמלי, הגוף משנה את ממדיו בהתאם לשינוי המתח. כתבים חשמליים בגביש הפייזואלקטרי לפני ואחרי הכיתוב. מסקנה. אנחנו באמת רואים שהגביש הזה יכול להמיר כל רעד או כלשהו כוח מכני לאנרגיה חשמלית.